ספציפית. יש לי אמונה שיש. יש תכלית, נגיד שיש, אז. תכלית להתגלמות. שים לב, שים לב, אני לא שולל את כל האמונות, אני אשאיר את השאלה, אני אשאיר את התכלית, ובכל זאת אני אראה לה שגם יש תכלית את שאלה. זהו, תכלית מסוימת, לכל אחד. תבין את הסטרטגיה. לכל אחד שיושב פה יש תכלית. זאת האמונת בסיס שלי. ואני מוכן לקבל את זה כאמת מוחלטת, נניח. בסדר, אבל לא יודע. אז מתוך ההנחה הזאת, מתוך ההנחה הזאת, אני שואלת, מתוך ההנחה הזאת, אני שואלת איך להיעל את עצמי. למה? יש תכלית ולא רוצה להיעל את עצמי. מה אכפת לך? אני לדוגמה, אני לדוגמה יודע שיש לי תכלית לחיים. אתה יודע מה היא? לשמור תורה ומצוות. עכשיו איך אני יודע? איך אני יודע? כי היה מתן תורה. מי אמר לי שהיה? אבא שלי. מי אמר לו? אבא שלו. מי אמר לו? אבא שלו. 3,000 שנה, אחד אמר לשני שאבא שאלוהים אמר שיש לי תכלית. אמר. אז מה? ומי אמר את זה לאדם הראשון? לא משנה, אלוהים אמר. לא, לא אדם הראשון. אלוהים התגלה ליהודים לפני 3,000 שנה, אמר להם, אתם צריכים, יש לכם תכלית בחיים, לא באתם לפה סתם, אתם צריכים לשמור מצוות. נכון. על אלה שאלה. רגע, סליחה. ואני אף על פי חילים לא עושה, לא בא לי. אבל ליבה. אז יש לך בעיה, אני יודע. ליבה. אז אני שואל מה אכפת לך. אז אני, את אומרת שיש לך בעיה, נכון? כן. אני שואל מה אכפת לך, יש תכלית לא בא לי לעשות, בא לי לעשות הפוך. לא קרה לך פעם שרצית לשאול משהו ואמרת לא בא לי, בא לי לעשות משהו אחר? נכון, ועכשיו אני דווקא בא לי את זה. דווקא עכשיו בא לי את זה. אז את בבעיה. למה? אני רוצה אתה לייעל את הדווקא הזה. אני עכשיו בדווקא, ואני רוצה לייעל אותו. אני מבינה את מה שאתה אומר. אני עכשיו דווקא את זה. אם אני אנסה להסביר שהיא חושבת שיש לך חיים תכלית, מהצד שיש תכלית... מהצד, זה... שנייה, אני רגע רוצה להשאיר. מאה אחוז. בסדר, בסדר. מהצד שיש תכלית, אז יש צורך להתייעל. בדיוק. כי אם יש תכלית, צריך להשיג את התכלית. אם צריך להשיג את התכלית... זה מה ש... כן, כן, רגע. ולכן היא שאלה קודם מי מחליט איך לשנות, כי היא בעצם ניסתה להבין, כאילו אם אני אבין מי משנה, אז אולי אני אבין איך לשנות את עצמי. זאת אני ששמעניין אותי. אני בפרספקטיבה עכשיו בתור בח שאני, יש לי תכלית, אני רוצה רק להתמקד, אני רוצה להיות רק בנישה הזאת. אני רוצה להיות את עצמי רק בנקודה הזאת. רגע, אז בוא נתחיל מההתחלה. זה הרצון שלי. בוא נתחיל מההתחלה. הנקודה... מה הבעיה? מההתחלה? הבעיה היא... אין פה בעיה. אני פשוט שואל, בא לי שאני תייעץ איתך. אני... אין פה בכלל בעיה. רוצה להתייעץ איתי? רוצה להתייעץ איתי? כן. אני אומר שהמצב של איכשהו עכשיו זה טוב מאוד. אני מסכימה איתך. עכשיו, עכשיו. נכון. אז מה השאלה? מקסים, אתה צודק. ועדיין, אני רוצה, יש לי רצון ספציפי מאוד מאוד מדויק, שאותו אני רוצה להתייעץ איתך. זה אומר שלא הבנתי אותי. אני אסביר, אני אסביר. הבנתי אותך ויש לי עדיין רצון. אני אומר שלא הבנתי אותי. חכי, נסביר לך מה לא הבנתי אותי. אבל אני נהיית כל כך. אולי כן. אולי? אני אסביר. כשאני אמרתי שהמצב שלך טוב איכשהו, לא התכוונתי הוא טוב איכשהו, כי אם אחר כך יש אבל, זה אומר שפספסת קודם את המשפט. זה שאת חושבת שיש תכלית, ושאת רוצה להתייעל, ושאת רוצה לשנות, ושאין לך פתרון, זה עצמו טוב. זה שיש לך שאלה בלי תשובה, זה עצמו טוב. זה עצמו, זה שיש לך שאלה, ואין לך תשובה, זה עצמו טוב. תסביר לי. מה רע בזה? בוא תסביר לי את הטוב שלי. רגע, מה רע בזה? לא צריך לראות הטוב. אני לא מצליחה להכיל את הטוב בידיעה. רגע, קודם כל אני מסביר לזה דבר. כשאני אמרתי שהמצב טוב איכשהו, לא התכוונתי להגיד לה, תראי, זה שאין לך כסף זה טוב. אבל מה איכשהו? רגע, רגע, חכי, חכי. לא, אני רוצה להסביר. כשאני אמרתי המצב טוב איכשהו, לא התכוונתי, זה שאין לך כסף זה טוב, ועכשיו תראה מה אתה עושה עם הרצון. לא, זה שאין לך כסף ושאתה רוצה שיהיה לך זה עצמו טוב. זה, כאילו, זה עצמה שאתה בקונפליקט. שאין לך, שאתה רוצה, זה עצמו טוב. יפה, תסביר לי את הטוב הזה. רגע, קודם כל, אם הבנת שזה טוב, אז זה טוב, זה טוב מאוד, גם אני, גם אני רוצה, וואלה, סבבה. הנה, זה הכי טוב. גם אני וגם אני רוצה, ראיתם איזה טוב. גם אני רוצה את מה, כאילו, גם אין לי את זה, ואני גם רוצה את זה. לסוף הדרך. זה חוסר תנועה. לא, אבל זה מוזר מושלם, זה בפני עצמו, זה בגלל. זה יפה. אני מנסה לומר עוד פעם, אני רק רוצה להסביר עוד פעם. אני שאמרתי שמצבך טוב, התכוונתי לומר, גם זה שיש לך תכלית ואת לא יודעת מה לעשות איתה, ואת רוצה לשנות את זה עצמו טוב.
מצוין. בסדר, אז את אומרת לי, מה השאלה? אז מה התחלה, אז מה השאלה? מה התחלה? אני מסכימה, אני מבינה את מה שאתה אומר ממש, סבבה. מדהים. מה השאלה? ועדיין, כן. אני רוצה את ה... ועדיין בסדר, אני רוצה... זה בסדר גבוה שאת רוצה. את לא אומרת, זה שאת רוצה, זה עצמו בסדר. לרצות, אני רוצה ואין לי. ככה זה, זה, זה עצמו, זה בסדר גבוה. כי יש בינם שרעב, ואני אומר, זה שאתה רעב ורוצה לאכול, זה עצמו, המצב הזה טוב. בלי קשר אם תאכל או לא תאכל, אתה יכול לאכול, יכול לא לאכול. אבל זה שאתה רעב ואין לך אוכל, זה השיא של זה. זה נשאר. זה נשאר? יש לסוף צורות, וזה אחד מהצורות. יפה. ואז אתה לא מחובר לקרקע, אתה באוויר במצב. לא, אתה מחובר. אתה רע לך. אתה מאוד מרגיש. אתה בסדר, אתה... נכון, אתה מאוד מרגיש. אפילו מרגיש. יש לך אתה לא מחובר. אתה לא מחובר. אתה לא מחובר. אז מה הבעיה? תראה, אני רוצה שאל תאמין לי, אל תפחדי, בוא לא מפחדים. אני רוצה שתהיה שבעת רצון בשלמות. עד שבאמת יהיה לך טוב, אוקיי? אז תשאלי את זה עוד פעם. כאילו, לא, אל תגידי טוב ואני כוח להתעקש איתו. תתעקשי ואני אתעקש איתך עד שזה יהיה שווה. המצב שאתה אומר שהוא בעצם זה בסדר שיש לי את הרצון וחסר לי את זה. זה עצמו, זה שאת מחסק, זה שרע לך, זה עצמו טוב. יפה. זה מצב, בתחושה שבחוויה שלי, הוא מצב תלוש. זאת אומרת, מה זה אתה, הוא מדהים. הוא הכי מחובר. אתה הכי שלם, אתה שלם עם הכל. גם אפילו שרע לי ושאני רוצה את זה ושאין לי את זה, אפילו ישלם. נכון, אתה אף. נכון. זה לך... מה הבעיה, מה הבעיה? יש בעיה? יפה, אז תחשבי, לא, לא, אז תחשבי, תחשבי, מה את מרגישה, מה הבעיה, מה את מרגישה? חוסר חיפור לקיום. ומה הבעיה בזה? מה הבעיה בזה? אני לא שם באוויר. ואיפה הבעיה? אז באוויר, מה לא באוויר? יש מלא ציפורים באוויר. ואני רוצה להיות על הקרקע. דרך אגב, גם הקרקע שלנו, גם הקרקע שלנו, גם מי שנמצא על הקרקע הוא באוויר. כאילו, אם תסתכלי מכדור הארץ טיפה שמאלה, יש חלל, וימינה יש חלל. אנחנו לא רק שאנחנו באוויר, אנחנו אפילו עומדים על הראש, כאילו, אנחנו הפוכים, אתה חייב לגלל לכל, את באוויר, נמצאת באמצע האוויר, באמצע היקום, פתאום כזה, זה נקודה, ואת עומדת שם. נמצא, איפה נמצאת? איפה את עומדת? באוויר. כל הכדור הזאת, אתה חושב לגמרי. כן, ואתה עצמך עומד באוויר, איך יש לו. לא, לא, בואי נדבר, למה? למה? כי, עוד פעם, נזרקנו לפה, לקרקע. מה את רוצה? מה אכפת לך מה נזרקנו? זה מה שאני, אני אומרת פעם טוב עצמי, נזרקתי לפה, אני רוצה את החיבור לקרקע. לא, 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 לא מבין. אני מבין מה את רוצה, אני לא מבין, אוקיי, את רוצה לחיבור לקרקע? אין לך חיבור לקרקע? זה עצמו טוב. זה שאת ממש רוצה חיבור לקרקע ואין לך, זה עצמו מושלם. ככה? ככה, איך שזה? ככה? אה? לא לגרוע. לא לגרוע. אתה תרגל לי איך שאתה בקרת. לא יודע מה, את רוצה להחזיר את תחזי, לא רוצה לתחזי. אבל זה מושלם עכשיו. עכשיו, קחי את הסלייס הזה של המציאות, איך שהוא זה מושלם. לא להוסיף, לא לשנות, לא לגרוע. איך שזה, בדיוק. ככה זה צריך להיות. כל שאלה דימינה, יש לנו לשאלה שמועלה. ואז מה שאתה רואה זה רק כל פעם מסכים מתחלפים. מי רואה? מי מתחלף? אתה רואה מסכים מתחלפים? אני לא רואה מסכים מתחלפים, לא? לא. אז איך אני רואה? לא יודע. את בחורה אינטליגנטית. רק... לא, אז בואי נתחיל מההתחלה. תשאלי את השאלה מההתחלה. מה השאלה? מה מציק? אתם מבינים מה אני מנסה להסביר לה? מה את מבינה? אני מבינה שהיא חווה מצב מסוים שהיא לא, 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 לא רוצה. אבל זה טוב כשלעצמו. אבל גם המצב הזה כשלעצמו הוא טוב כמו כל מצב אחר. הוא שווה. הוא שווה. הוא חלק מה, מהאופציות. וזה בדיוק במקום של איזה, בדיוק הצורה הזאת שמשתנה, בין הנעים, לא נעים, טוב, לא טוב, וזה בעצם היכולת להבין בעצם כל האפשרויות שקיימות עדיין בתוכי, בתוכך, ואיך
להבין אותם קיימים בטוחים. זאת אחת מהאופציות, יש בקטלוג רשימה של אופציות, ואת כאלוהים צריכה לעשות סדר על הכל. כי מה את כאלוהים זה הכל? יש את כל הטווח, את כל הזה, כל הספקטרום. עכשיו, אחת מהאופציות זה שבן אדם רע לו, שהוא לא רוצה את זה. וזה עצמו, גם זה עצמו צורה. ויש צורה שרע לו וטוב לו עם זה, ויש צורה שרע לו ורע לו עם זה. ויש צורה שרע לו והוא יודע שרע לו, ויש צורה שרע לו והוא לא יודע שרע לו, יש את כל האופציות. זה נכון? זה לא נכון? מה שאני מנסה להסביר, להיות אלוהים, הכוונה להיות מחוץ לזה. אתה רוצה שאתה רוצה לאכול, תאכל. אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל. אתה רעב. כאילו, למרות שכשאמרתי, אתה רוצה לאכול, תאכל, אתה לא רוצה לאכול, אל תאכל, זה בכל מקרה ככה. גם אם לא הייתי אומר את זה, אם אתה רוצה לאכול, תאכל, אתה לא רוצה לאכול, אתה לא אוכל. כאילו, לא הוספתי בזה שום דבר על החוקיות הקיימת. ואם לא הייתי אומר את זה, אז מה, אם היית רוצה לאכול, היית אוכל? מה אני אומר? אתה רוצה לאכול, תאכל. לא רוצה לאכול, אל תאכל, אבל תהיה מחוץ לזה. זאת אומרת, אם אני רעב זה טוב, ואם אני שבע זה טוב, ואם אני רוצה לאכול ולא בא לי על זה שאני רוצה לאכול, מה שאתה רוצה באמצע, זה בחוץ. זאת אומרת שהיא צריכה להסתכל על זה מחוץ.